אנא מכל מי שמשכתב דברים שלי, הוא מדפיס או כותב, לרשום על פתק שם, טלפון, מייל, ומה הוא עושה, כדי שבין הזמן אוכל להשלים מוצר. האם צריך לשאוף לשמחונות ולדעת שזה לא בסדר לאכול חיות? אם יודעים שכרגע זה לא שייך, ובינתיים המעשה מוסרי הוא כן לאכול חיות. עד שאלה מוכנית, הוא יודע שזה לא בסדר, אבל בינתיים זה לא שייך, אז האם לשאוף? האם לשאוף זה דבר שבינתיים לא שייך? צריך לשאוף לפי הסדר. דיברנו על זה הרבה פעמים. קודם לשאוף למשפחה, אחר כך לאומה, אחר כך למין האנושי, אחר כך לבעלי חיים. עכשיו לא שייך לשאוף לזה, כי כרגע זה לא הזמן. הרב קוק כותב במאמר חזון השמחונות והשלום, שלפעמים השמחונות היא שוחד לנטיית הרחמנות. כלומר, אדם הוא לא רחמן, אז זה מציק לו, כי הנשמה היא טהורה. אז הוא מפייס, הוא משחד את הנשמה על ידי שהוא צמחוני. מה שמסביר רשעי עולם גדולים היו צמחונים, כמו אייכמן, היטלר, רודולף הס, הם רחמו על בעלי החיים. אבל קודם צריך להרחם על בני אדם. נגמור עם בני אדם, נעבור לבעלי החיים. זה מה שכותב הרב קוק בחזון הצמחונות למשל. הרב ציודה במאמר על הצמחונות שבספר אור לנדיבתי מביא דברי חז"ל: היום לווה מן הלילה, הלילה לווה מן היום. בקיץ היום ארוך, הלילה קצר, הלילה, היום לווה מן הלילה. בחורף זה מתאפר, הלילה לווה מן היום. אנחנו לובים מבעלי חיים, ובעלי חיים לובים מאיתנו. מה אנחנו לובים מבעלי חיים? שאנחנו אוכלים אותם. אומנה הם לובים מאיתנו, שבעלי חיים מבויתים ונאכלים, או מבויתים ולא נאכלים, הם שמורים, הם מתרבים במהירות עצומה, לעומת בעלי חיים אחרים. לפעמים קלים, לפעמים מדלדלים, התרנגולים אוכלים הרבה. כל יום שוחטים, שוחדים מדינת ישראל 800 אלף תרנגולים. אז בזכות האדם שאוכל תרנגולים, התרנגולים מתרבים הרבה. וכל וכן בעלי חיים מבויתים, אלה שלא מבויתים, אין להם אוכל, יש להם אוכל, זה הרבה פעמים הם נעלמים וקלים. מצד שני הם חופשיים. זה נכון.
אבל בעלי החיים מבויתים, הם לא חופשיים, אבל הם אוכלים ושותים. יש פנים לכאן ולכאן, זה נקרא לובל. אתה כותב במאמר גם שיש כל מיני מצוות כמו כיסוי לדם, שנודעו כדי שאדם ירגיש לא בפרוש. נכון. המצוות האלה הן לפתוח פתח לעתיד. אי אפשר פתאום לקרוץ לעתיד. ההווה עושה חריש עמוק, לפעמים בלתי מודע, שיבוא יום ולא נאכל בעלי החיים. יבוא יום ולא נלחם. לא יישא גוי גוי חרב, לא ילמדו עוד מלחמה. לכן, לכן כלום. לכן, צריך להילחם. אבל לא לעשות מהמלחמה אידיאל. אז גם בעלי החיים. לא לעשות מבעלי החיים אידיאל. איך לא עושים את זה? בעיקר. צריך בעלי החיים. אבל חיים הוא לא חפץ. אז זה ההכנה לעתיד. כדי להתכונן, זה מחלוקת לגבי נשק. הם תכשיטים, הם לא תכשיטים. חכמים אומרים, הם לא תכשיטים, שנאמר וכתתו חרבותם. וכי החכמים לא יודעים שכרגע צריך ללחם. צריך ללחם, אבל לדעת. שהאידאל זה השלום. כן. כן, אומר, לתקן מה שאפשר. כי אחד בא על חשבון השני. קודם דיברנו על שוחד רגש הקרובה. גם כרגע, בן אדם לחברו צריך שיהיה מה לאכול. אם לאנשים לא יהיה בשר לאכול, הם יתמוטטו לגמרי. אין תחליף סביר לבשר. אולי ימציאו, יש מחקרים על זה, בשר סינתטי, הוא יפתור כל בעיית העוני בעולם. לא, ברוך השם. אבל אנחנו לא אומרים, תעשה מה שאתה יכול. זה בא אחד על חשבון השני. אדם אין לו אין סוף רגשות, אין סוף שאיפות, אין סוף דאגות, אין סוף עוד רגש רחמים. אדם הוא קטן, אז הוא צריך להתמקד. האם מותר לראש ממשלה וחלל שבת על דבר ציבורי, דיפלומטי, כלכלי, ביטחוני? אין הבדל בין ראש ממשלה לחייל לאזרח. מה שפיקוח נפש, כן. מה שפיקוח נפש, לא. על פי רוב, עבודתו של ראש ממשלה היא לא פיקוח נפש. דיפלומטיה זה יכול לחכות, גם כלכלה, ביטחון זה יכול להיות. יכול להיות שפורסת מלחמה, ומהר מהר צריך לשבת ראש הממשלה וכל הכוחות וכל הלדון, מה עושים, זה דחוף, אז הוא נוסע בשבת למקום הזה. אבל אם לא, לא צריך אומדנה כל כך רחבה מה זה פיקוח נפש. ביטחון זה פיקוח נפש. לא יודע אם עכשיו מדינת ישראל היא בסכנה ביטחונית כזאת שאי אפשר לדחות פגישה ביום אחד. לא נראה. לא נראה. הדבר הזה. אגב, ראשי ממשלת ישראל, גם אלה שהיו חילוניים, כולם היו חילוניים, כיוון שייצגו מדינת ישראל,
שהיא מדינה של שבת ומדינה של כשרות, הם לא אוכלו טרף ולא חיללו שבת. בבית כן, באורח ייצוגי לא. כי שבת זה נכס לאומי, גם כשרות זה נכס. מה האידאל היותר גדול? לשבת כל היום ולמוד בלי כמעט להעביר שיעורים ולסיים כל שנה את כל התורה כמו הגר"א קניבסקי זצ"ל, או להעביר הרבה שיעורים, או לעסוק בצורכי ציבור כמו מרדכי על חשבון ההתגדלות האישית. א', זה תלוי באנשים. יש אנשי תורה, יש אנשי עבודה. אנשי תורה הם לומדים תורה. גם עובדים, שהם מלא חוכמה. אנשי עבודה הם עובדים. כמובן, הם גם קובעים עיתים לתורה. יש אנשים שלומדים תורה כל היום. יש אנשים שמעבירים שיעורים כל היום. זה יש אופי כזה, יש אופי כזה. גם מי שלומד תורה כל היום, סגור בחדר, לא פוגש אף אחד, ודאי הוא מביא ברכה לעם ישראל על ידי הסגולה הנשמתית של לימוד תורה. האם לעסוק בצורכי ציבור או התגדלות אישית? יש אנשים כאלה, יש אנשים כאלה, נשמות כאלה, אדם כל הנשמה. עכשיו לפעמים יש מסירות נפש. למשל הרב קוק, הוא היה שמח לשבת כל היום ולמוד. אבל היו תרדות ציבור. אז הוא, לא היה לו כל כך זמן. כמעט כל הספרים נכתבו ביפו, שאז היה לו שקט יחסי. אחר כך היה מוטרד יום ולילה מענייני ציבור, האומה. אבל זה מסירות נפש. אז לפעמים אותו דבר, לפעמים אדם צריך ללמד, אין מי שמלמד. אז כמו היום, היום אין די אנשים שמלמדים. אז אדם הוא לא יכול להישאר כל החיים בישיבה. בשלב מסוים הוא צריך לעזור, תולכת ללמד. אבל אם לא יחסרו אנשים שמלמדים, שישב כל החיים פה. אולי נעלה פקופה, לא היינו מרוויחים יותר, אם היו לנו עוד 80 ספרים של הרב קוק? בוודאי. הפסדנו, הרווחנו. הרב סעוד היה לו שיקול. אחרי שנפטר הרב קוק, הוא ישב בחדרו 10 שנים וערך את הספרים ולא טיפל בישיבה. היה לו שיקול כזה. אחר כך טיפל בישיבה, פחות בספרים. אז יש לפעמים השיקולים הם מורכבים. מה עדיף? לשבת לבד בחדרו או לעסוק בצרכי ציבור? אם הוא לא עוסק בצרכי ציבור, מי יודע מה איך הייתה נראית המדינה? אולי המדינה הייתה מתפרקת לגמרי. מי יודע? אז יש שיקול. אותו דבר, ללמד. עכשיו חסרים אנשים. אם לא, למה לא לשבת כל החיים בישיבה? אם יש לו פרנסה, כי הוריו עשירים, קיבל ירושה מיליארדים, שלא ילמד. מה שהוא לומד לבד, הגאון מבין לסגור בחדרו, אז זה לא הועיל לעם ישראל. אגב, גם הספרים שהוא כתב, חלק כתבו תלמידיו, לא הוא.
עכשיו יש לפעמים מסר מוכר. יש. אז יש בסוגיה, בבא בתרא, מסכת ידועה, אגדות רבא בר בר חנה, שההוא תאיה, המדריך שלו במדבר, הראה לו מקום ששמיים וארץ נפגשים. השמיים זה כיפה, הארץ זה צלחת, אסטרונומיה ישנה, והם נפגשים. הוא הגיע למקום הזה שנפגשים. פעם ראיתי בספר אסטרונומיה, ציור ישן, אדם הוא ככה בקצה, מרים, מוציא את הראש לראות מה יש בצד השני. הגיע, הם נפגשו. הגיע הזמן להתפלל מנחה. לקח את התיק שלו, תלה. גמר מנחה, התיק נעלם. אמר, יש פה גנבים. אמר, לא. הוא מסתובב. הוא יחזור. עד כאן, אגדות הרווחה. אומר הרב קוק, שזה אדם, כלל ישראלי, כלל עולמי, התיק שלו, כל הרכוש שלו, כל הרוחניות שלו, הכל, הוא שם במקום הזה שנפגשים שמיים וארץ. מוסר נפשו בשביל הכלל. ופתאום, התיק שלו נעלם. עשיתי בשביל כולם, ומתי יעשה לנפשי? מה יהיה לי? זה לא ישר, זה לא פייר. אמרו, אל תדאג, זה מסתובב. אחר כך תקבל את זה בחזרה, 1,000 מונים. כלום אדם, דם, אדם שמוסר את הנפש, הוא לא מפסיד. בסוף, הוא מעביר. אז זה יכול להיות, אם הרב קוק לא היה עוסק בסוחי ציבור, היו עוד 80 ספרים, אבל יכול להיות שכיוון שעוסק בצורך הציבור, ספר אחד שלו שווה 800 ספרים. אתה אומר, חסרים אנשים גדלות תורנית. אז לפי זה, לא צריך ללמד, אלא נשאר בישיבה. א', מי שמלמד, הוא צריך להמשיך ללמוד. לא כתוב לא ללמוד. ויכול להיות, שוב, יש לו פחות שעות ללמוד, אבל אולי הלימוד הזה הוא יותר איכותי, יותר עמוק. כשעשיית הלשמיה בלימוד הזה. כי הרי הוא סך הכל אדם לומד, אז הוא ממשיך ללמוד. ככה הרבה מאוד. דבר שני, אבל אם הוא לא ילמד, אז יכול להיות שהכל יתפרק. אז זה כבר לא מועיל שיש גדול בישראל. אם אין כלי, אין תלמידים. לכן, זה חשבון כפול. א', זה נטייה אישית של אדם. ב', זה צורך של אומה. על פי זה, שוקלים ללמוד וללמד. מה יותר גדול? מחלוקת. סוף פרק ראשון של בבא קמא. מה יותר גדול? ללמוד וללמד. חזקיהו הניחו ספר תורה על קברו, זה לא יכול להיות על קברו, על יד קברו. מתקנים. ברור. למד זה מה שכתוב בזה, לימד זה מה שכתוב בזה. מה יותר? יש שם סוגיה. אני מסביר את הסוגיה הזו. אולי הנציב מסביר את הסוגיה הזו. ללמוד וללמד, לשמור ולעשות. יש צד שללמד זה יותר.
כי אם אתה לומד ולא מלמד, הכל ירד לטמיון. אבל אם אתה לא לומד, לא יהיה לך מה ללמד. הרמב"ם כותב, חייב כל אדם ללמד תורה. ומי שאביו לא לימדו תורה, חייב ללמד את עצמו. לא ללמוד, ללמד. חייבים ללמד. אף אחד לא לימד אותו, הוא מלמד את עצמו. למה? כי זה מתחיל בללמד. משה קיבל תורה מסיני. השם לימד תורה למשה. והשם למד תורה. איזו שאלה של חירוב וגידוף. הוא לימד למשה רבינו. ומשה רבינו לימד, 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 לימד. לפי זה, ללמד, זה יותר גדול מלימוד. כי זה התפשטות האור האלוקי בעולם. אבל אם הוא לא לומד, הוא לא יכול ללמד. כמו הרבה אנשים שלומדים קצת ומלמדים, אז מה שמלמדים זה בוסרי. אז זה גם מועיל, גם מזיק. לעתיד לבוא לא ילמדו איש את רעהו, כי כולם ידעו מקטנם וגדולם. אז מה? לא צריך ללמד זה, הוא נשמע פחות. בינתיים, לעתיד לבוא אתן עוד שיעור. לא, לעתיד לבוא תבין לבד את התשובה. הוא מסביר למה לא ילמדו איש את רעהו זה. כי אדם, א', שמלמד אדם ב', קצת מן האישיות של אדם א' חודרת לאדם ב', וזה מפריע לאדם ב'. הוא מכבד אותו הרבה הרבה, הכל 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 הכל, אבל זה זר. יש זרות. כמו אם אתה מזריק דם לבן אדם שזה לא אדם שלו, נכון? הוא מזריק. ירוי דם, קורם דם. אז זה כמו תחומת דם. אבל זה לא אדם שלו. לכן זה מפתיע. אז מה אתה מציע? ללמוד לבד. אבל היום אי אפשר ללמוד לבד. אם לומד לבד הוא מתבחבש להבלים. אז אין ברירה. אז הוא לומד מאחרים, אף על פי שזה מכניס בו יסודות זרים. לכן הספר חכם שיש הכי מעט יסודות זרים. מה זה אדמי השדה? זה קיים היום. אדמי השדה זה משנה כליים. מחלוקת אם הוא מתאמה למת כאדם או כחיה. יצור מוזר. זה אדם או זה חיה? פחד. יכול להיות יצור שהוא בין אדם לחיה? יכול להיות. אומר האריז"ל, כמו שיש בין דומם לצומח. אלמוגים. אלמוגים זה צומח. אבל זה נראה דומם. אלמוגים זה צף חייכתית. צריך לברר, בורא פרי אדמה, לא יודע מי. ויש גם בין צומח וחי. אני לא יודע מה. מה יש בין צומח וחי? מה? צמחים טורפים. מה? צמחים טורפים. צמחים טורפים. פטריות ונבטים. ויש גם, הוא אומר הארי, בין בהמה ואדם. אבל בהמה זה בהמה, אדם זה אדם. כן. אבל יש תמיד דברים על הגבול. צמח זה צמח, בעל חיים זה בעל חיים. יש דברים על הגבול. זה אדני השדה. עכשיו...
האם זה קיים? עד היום לא מצאו. אף על פי שאגדות עם מלא איש הערים המפחיד, הוא פגש איש הערים גבוה ענק והוא חצי אדם חצי קוף. אחד באמריקה מצא אחד ביגפוט, כי היו סימני רגליים. ביגפוט, זה בלבל. בסוף הוא הודע שזה בלוף שהוא המציא כדי לבלבל אנשים. לא מצאו. ואם עליה יש איש השלג הנורא. לא מצאו שום שאיש, שום שלג, שום שלג כן, שום נורא. לא מצאו את היצורים האלה, אף על פי שעקרונית זה יכול להיות. פעם היו שני חוקרים באפריקה, איש ואשתו, לא יודע, נתקעו בעץ, מכה בג'יפ, מתו. לא מצאו אותם, אבל שתי הילדות נעלמו. חיפשו, בחו, לא מצאו. אחרי הרבה שנים ראו את שתי הילדות קופצות מעץ לעץ, עם קופים. תפסו אותם, קראו להם אמלה וקמלה, לא הצליחו להחזיר אותם. אז מה זה? אדם, בהמה. לא הצליחו כלום. ופעם היה ילד, לפני 200 שנה, באווירון, צרפת. אישה ראתה, ילד ביער. קראו לאנשים, תפסו אותו. ילד פראי, קופץ, קורא את הכל, שובר את הכל, לא נותן. אבל הם לא ויתרו. ילביש אותו בגדים, היה קוריה, שם בגדים שאפשר לקרוע, ולימדו אותו לאכול עם מזלג, ולא רצה. היה לוקח את המרק, בצלחת עושה, שופך את הכל, לא ויתרו. לאט לאט הרגילו אותו. והוא לא נעשה גאון עולם, אבל היה עובד כפיים, לא ידע לדבר. אבל הוא ידע לכתוב עם, איך קוראים לזה, אותיות מרובעות. משחק ילד. שבצנה הוא ידע. לדבר הוא לא ידע. כמה מילים הוא ידע. הוא רצה חלב, היה אומר, כי זה המילה בצרפתית, זה לא קשה לומר. וכן הלאה. יום אחד עשו ניסוי. עשו לו עוול. הוא לא עשה שום דבר, וצעקו עליו ונישו אותו. ואז הוא התפרץ וזעם. קרנו מאושר. יש לו חוש מוסרי. בקיצור, כל החוקרים צבו לדלתו, לחקור ולבדוק. וזה. עכשיו יש מחלוקת בין האתנולוגים, פסיכולוגים ושרולוגים. האם תכונות האדם הן נקנות או מולדות? הנה, אתה רואה שמשהו מפגר, זה נקנה, בגלל שהוא גדל ביער, הוא לא קיבל חינוך. וכן, זה תכונות נקנות, נרחשות. אל תדאגו. האסכולה השנייה לא ויתרה. הם אמרו, תסתכלו. בצוואר יש עוד צלקת מקצה לקצה. ההורים שחטו אותו. הוא נולד מפגר. הורים רשעים, שחטו אותו, זרקו אותו ביער. בנס, כנראה, עלים נדבקו, עצרו את הדם והוא גדל. אם כן, זה מולד. הוא נולד מפגר. מסקנה. מחלוקת הפוסקים. יש אסכולה שלישית. לא נרחש, לא מולד, אלא מולד נטייה לרחוש בקלות. בוקר טוב.
כל שלושת הדברים האלה כבר כתובים ברמב"ם, הלכות דעות, פרק א', חבל, חבל על הזמן. רציתי לומר לחוקרים, אבל לא מכיר אותם. וכן, בני השדה, לא קיים. אחת כתוב בירושלמי, על המשתנת, תפארת ישראל אומר, הוא שם שם של איזה קוף, אולי גורילה או משהו, אולי מישהו יחפש פה במשנה קהילה, תפארת ישראל. אז בירושלמי אמרו שהוא מחובר עם צינור וכדור הארץ. צינור, כדור הארץ, כמו טבור, טבור, צינור, כדור הארץ. כשאתה רוצה להרוג אותו, אתה יורד חץ, וזה חותר את הצינור, והוא מת. אמרו החרדים, זה טלוויזיה. מחוברת עם חוט וכדור הארץ, ספק אדם ספק בהמה, אתה מנתק את החוט, זה מחזיק, שיהיה מקור על הכל. טוב, זה מליצה. פרק ח' משנה ה'. פרק? תפארת ישראל. רבותיי פירשו שהוא חיה בצורת אדם, נפסק החבל, ולתמוע, יש לתמוע, לתמוע. הוא לא מזכיר פה את המילה בלועזית שזוכרת. על כל פנים, ויחיד, ברנש דה טור, איש הרים, נראה לי, זה רוצה לומר, ולד מנש, ולד זה יער, מנש זה בן אדם, איש יער, הנקרא אורנגוטנג. כן, אבל אורנגוטנג הוא בהמה, הוא לא קשור עם חוט. בקיצור, האם בזמנם היה או לא? לא חייב להיות שאלה. אנשים שאלו, מה הדין דבר כזה? זה סרבנות. אתה לא יכול לומר לו, זה לא קיים. נתחמק. אבל אני שואל אותך, מה הדין? טוב, אם זה היה קיים, הדין היה כזה. זה הכל. הוא אומר, אל תטמע, מבועז, אין לטמוע איך דבר חי יגדל מהקרקע. יש לומר דברים, עשינו דוגמתו, משנה חולין פרק ט' משנה ו', בעכבר שגדל מן הארץ. העכבר הזה גם לא קיים. לפחות העכבר אנחנו יודעים מה זה. זה דג בצורת עכבר, המים נסוגים, נשאר בוץ. אז הוא שורד בתוך הבוץ, והוא נראה עכבר, כתוב שם, חצי עכבר, חצי בוץ. נכון, כי הוא שם. זה לא קיים. אמנם ההיסטוריון, איש המדע הלטיני, פליניוס, אומר שהוא ראה, הוא ראה, הוא ראה, שאיבנו. אז זה, הדג, העכבר הזה לא קיים. אבל אם אדם שואל שאלה, זה נקרא איך היא תמצא, תענה. וגם הזה, אדני השדה, הוא לא קיים. הוא לא היה, אין עדויות אמינות. אבל אם היה, מה הדין? יש גם דיון בגמרא. בת ים, סיחונית, בהלכות כשרות.
היא חצי דג, חצי אישה. מה הדין? אבל זה לא קיים. שוב הוא מתחמק. אבל אם זה היה קיים, מה היה הדין? אפשר לדעת. אולי החכמים גם ידעו שזה לא קיים. אז איך היא תמצא? מה יהיה הדין? במגדל פורח באוויר. אבל זה לא קיים. עכשיו זה קיים. מה תעשים? מה הדין? לקח שתי פרות, הדביק. אחת ילדה, נכנס לשנייה, יצא מהשנייה, חזר לראשונה וילדה. יש לו דין בוחור או אין לו דין בוחור? בוחור, הוא יצא ראשון. לא, הקודם יצא ראשון, אבל הקודם אלה. אבל אין דבר כזה. אבל עכשיו יש פונדקאות. מעניין. לכן גם כל היחידים זה, המוזרים שחזל דנים, בסוף נמצא לזה שימוש. כל פנים, מותר לשאול שאלות תיאורטיות. לו יצויר השם, מה למה לא? מה היה הדין במקרה כזה? מה אכפת לי אם זה קיים, אם זה לא קיים, אם יש דווקא מינה למה יש זה? לימוד תיאורטי, הרבה פעמים יש לזה החלות. הקיצור, עד היום הזה לא מצאו את אדני השדה, כאן בחומר, כמו מחובר לאדמה, ומשם, מהאדמה, הוא יונק אוכל מן האדמה. חוץ כמובן, מטלוויזיה. אז אתה רואה שיש נפקא מינה. טוב, עד כאן היום, בעזרת השם.